בוקר טוב. יש נקודה אחת בסימן קוף א', לא שהיא נקודה חשובה לנו, אנחנו לא מתפללים בלשון לעז, לא באנגלית ולא ביידיש ולא בשום שפה אחרת, אבל יש פה בטור, יש פה בבית יוסף ביטוי שחשוב להכיר אותו. הטור כותב בסוף סימן קוף א', יכול להתפלל בכל לשון שירצה. פרש רב אלפז דווקא בציבור, אבל ביחיד לא התפלל אלא בלשון הקודש, ויש מפרשים יחיד. יש פה כמה וכמה פירושים לדון על מה מותר להתפלל בכל לשון ומה צריך להתפלל דווקא בלשון הקודש. ואדוני אבי זל כתב, דאף יחיד ששואל צרכיו יכול לשאול בכל לשון שירצה חוץ מלשון ארמי. לשון ארמי, מסבירים הפוסקים, המלאכים, יש מקום שכתוב שהמלאכים לא מבינים ארמית. אז בית יוסף שואל, מה זה לא מבינים ארמית? הם יודעים מה אדם מהרהר בכלל, אז מה זה הם לא מבינים ארמית? אלא שארמית היא לשון מבוזה אצלם, אז הם לא, מי שמדבר ארמית, אז אנחנו לא מתייחסים אליו בכלל, זה הביטוי. אבל ביחס למה שבציבור, אדם יכול לשאול בכל לשון. אומר בית יוסף, זה יסוד שאותו רציתי לקרוא, מפני שהציבור אינם צריכים מליץ לפני הקדוש ברוך הוא, היחיד צריך אליו, כעניין שנאמר, אם יש על המלאך מליץ אחד מיני א', מלאכי השרת אינם נזקקים אלא לשון הקודש. זאת אומרת, היחיד שמתפלל צריך מי שיביא את תפילתו לפני הקדוש ברוך הוא, אבל ציבור, תפילה בציבור, אז לא צריך שם הקדוש ברוך הוא, הדרך פתוחה וסלולה, והקדוש ברוך הוא שומע, בעזרת השם שישמעו תפילותינו. כן, בסימן, נתחיל סימן קוף ב', אני האישה ניצבת עמך בזה. אני האישה, זה חנה אומרת לאלי, כתוב שהיא רק שפתיה נעות וקולה לא יישמע, וביחשביה אלי לשיקורה. היא אומר, אסירי עינך מעלייך, עד מתי תשתקרין, אסירי עינך מעלייך, ואז היא אומרת לו, לא שיקורה, אלא אישה קשת רוח אנוכי, ואז הוא מברך אותה, ובאמת נפקדה בזכות ברכתו של אלי. אז כתוב שם, אני האישה הניצבת עמך בזה, עמך, עין מם כף ה', עמך זה לא שלוש אותיות, אלא ארבע אותיות. מכאן אומר הטור שאסור להישב בתוך דלת אמות של תפילה. רש"י מסביר, אני האישה הניצבת עמך, אתה עומד וגם אני עומדת. מדוע? כי אני מתפללת, אז גם אתה עומד, זה נכון. והתוספות אומרים, זה שיטת רש"י, התוספות אומרים, עמך זה בהי, זאת אומרת, אני מתפללת, ואתה עמך, אבל אתה בהי, זאת אומרת, אתה במרחק חמש אמות, זה ההי של עמך, כדי לומר שאלי באמת היה יושב, אבל הוא היה יושב בחמש אמות, ולא לא בתוך ארבע אמות, לכן כתוב עמך. דרשות של זה סתם דבר מעניין. כמה דרשות יש פה בבית יוסף ובטור, והתפלפלויות על אלי, יש סימן מלא פלפולים, איך היה בדיוק המייסה של חנה ואלי. זה, כן, מכל מקום, על פי זה כותב הטור, שאסור לשבת בתוך דלת דמות שמתפלל, בין מלפנה, בין מלאחרה, בין מלצדדים. וצריך להחיק דלת דמות, שנאמר, אני הניצבת עמך, שהיה עומד כמותה בזה, אני האישה הניצבת עמך בזה, בגימטריה, בזה תריסר, שבע ועוד חמש, זה 12, דיינו י"ב אמות, לשלושה רוחות. אז זה פלא, כי הטור אומר שצריך לעמוד מארבע רוחות, לפניו ולצדדים ולאחריו. אז זה ארבע רוחות כפול 400 זה 16. אז מה זה זה? זה 12. אז זה לא ברור, עוד פעם הרבה דיונים ופלפולים, מה הכוונה, אם רשומים ששני הצדדים זה נמנה כאחד, כי זה אותו עניין, הרמה פה בדרכי משה דוחה אותם, שני התירוצים אינם נכונים. מי הוא בבית יוסף כתב בשם ספר אוהל מועד, כנגדו אפילו כמלוא עיניו אסור. כנגדו אפילו כמלוא עיניו אסור לשבת. אז לכן הי"ב זה לשני הצדדים ולאחוריו אסור לשבת. עכשיו למה אסור לשבת בתוך דלת דמות של המתפלל אפילו מאחוריו? אז נמשיך, כותב הטוב, שם הוא מביא את הסיבה. וכתבו הגאונים, דווקא כשיושב בתל, אבל אם עוסק בתפילה כגון בקריאת שמע וברכותיה וכיוצא בו שפיר דמי, ומשמע מדבריהם שאם עוסק בתורה אסור שלא יזכירו אלא קריאת שמע וברכותיה. זאת אומרת, מי שעוסק בתפילה, מותר לו לשבת בתוך דלת דמות של המתפלל, המתפלל הכוונה תפילת עמידה, אבל אם הוא לומד תורה, לא, כי הגאונים הזכירו רק קריאת שמע וברכותיה, ואחי מסתבר,
ומה הטור מסביר? למה ללמוד תורה בתוך דלת אמות של המתפלל הוא חייב לעמוד, אבל אם הוא עוסק בתפילה מותר לו לשבת. אף על גב דחמיר התורה מתפילה, שהרי מי שתורתו אמנותו אינו מפסיק ממנה לתפילה, כלומר התורה יותר חמורה, אז למה לעמוד בתורה יותר מאשר בתפילה? בה תפילה עדיפה, בזה תפילה עדיפה, שהטעם שאסור להישב בתוך דלת אמות של תפילה, וזה שנראה כאילו חברו מקבל עליו מלכות שמיים והוא אינו מקבל, וכשהוא עוסק בקריאת שמע וברכותיה, אז זלה הייתה מה, אבל אם עוסק בתורה, קטיקה הייתה עימה. זאת אומרת, הטור, כאן הטור בעצם מביא את הנימוק, למה אסור לשבת בתוך דלת אמות של המתפלל? כי נראה שהמתפלל מקבל עליו עול מלכות שמיים, ומי שיושב בתוך דלת אמות, יושב ולא עושה כלום ולא מתפלל ולא עוסק באיזשהו דבר של תפילה, אז נראה שאינו מקבל עול מלכות שמיים, ולכן זה סתירה, ולכן זו הסיבה שאסור לשבת בדלת אמות של המתפלל. כיוונת לדברי הבית יוסף, אז אומר רבי, זה מביא פה עוד פעם דיון בעריכות, מה עשה אלי, אם הוא התפלל, הוא למד, עמד, ישב. מכל מקום, מאחר שהגאונים לא הזכירו אלא קריאת שמע וברכותיה, היה משמע דווקא דברים שמתיקוני התפילה, אבל שאר דברי תורה לא. אלא שמצאתי לסמג שכתב, כתב מורי רבי יהודה בשם שבועת הגאונים, דווקא כשיושב בטל, אבל אם עוסק בתפילה או עוסק בתורה, שפיר דמי, וגם בסמג, עוסק בתורה שפיר דמי, מתוך כך נראה שלא הזכירו הגאונים קריאת שמע וברכותיה, אלא משום דאוחא דמילתא אחי הוא. בעוד שמתפלל, עוסק במילי לתפילה, אבל הנה חינם, אם עוסק בתורה, אף על פי שאינה מעניין לתפילה, הוא קראת שמה, שפיר דמי. ואומר, גם לפני כן, הבית יוסף אומר, לפי שאפשר לו בתור יאור, כן, בכל אופן, אולי לא הבית יוסף, יש משנה ברורה אומר, השולחן ערוך אומר ככה, מתפלל, סליחה, אסור להישב בתוך דלת אמות של המתפלל, בין מפניו, מן הצדדים, והשולחן ערוך לא מזכיר מאחוריו, מפני שעושים את החשבון של ה-12 אמות, אז זה רק מלפניו, אבל מאחוריו לא. אבל הרמ"א אומר כאן בין לאחוריו, וצריך להרחיק דלת אמות, ואם עוסק בדברים שהם מתיקוני התפילות, אפילו בפרק איזה מקומן, אינו צריך להרחיק. ויש מתיר בעוסק בתורה, אבל פי שאינו מתיקוני התפילות. יש מתיר בעוסק בתורה, אומר המשנה ברורה, זה סביר עלי, זה לא אסרו חכמי לישב אלא ביושב דומם, נראה כאילו אינו רוצה לעול מלכות שמיים, אבל כשהוא יושב ועוסק בתורה, הרי הוא כמקבל עליו עול מלכות שמיים. אז הנה זה הסברה שאמרת, כן. והאין מאחרונים, זה טוב להחמיר כדי הראשונה, אם לא במקום הדחק. ולאחריו, אין להחמיר, כי לאחריו בכלל יש שאלה, מה זה לאחריו? אז אולי בעצם נסכם קצת את הסיבה. הנימוק שאסור לשבת בתוך דלת דמות של המתפלל הוא מפני שנראה כלא מקבל עול מלכות שמיים ונראה כמזלזל בתפילה, התפילה כאילו תופסת דלת דמות ויש קדושה במקום התפילה והוא יושב, אז נראה כמזלזל במקום התפילה. ודבר שלישי, יש להיזהר לא להפריע למתפלל, שלא להפריע למתפלל. אז כאן אמנם, אז למשל, מי שעוסק בתפילה וקורא בקול את התפילה, הוא יקרא בלחש אפשר, כי הוא לא מפריע. אבל אם הוא קורא בקול את התפילה, זה לא גרם מי שמתפלל בקול, שלמדנו שאסור להשמיע קולו, להגביה קולו בתפילתו. גם אחת הסיבות שמפריע למתפלל שלידו. אז מי שנמצא בתוך דלת דמות ורוצה, ומותר לו לשבת כי הוא עוסק בתפילה או אפילו בתורה, אבל זה בתנאי שהוא עוסק, מדבר, אבל בלחש. ידעו להפריע למתפלל. ואז הכל מסתדר, הוא לא, זה לא פגיעה, הוא גם מקבל עול מלכות שמיים, וזה לא פוגע במתפלל, והוא גם לא מפריע לו. אז זה אם כן, נקודת היתר, שבאופן כזה מותר לשבת בתוך דלת דמות. טוב, יש עוד כמה וכמה פרטים, בעזרת השם, מחר.